בחיים שלי, שעם השנים אני מגלה על עצמי דברים חדשים ואני לומדת לאהוב את עצמי כמו שאני, בלי מגבלות וסתם ככה בלי קשר. אני אתן לכם שתי טיפים אם אתם מדברים בני אדם והם לא ברורים לכם אם הם זכר או נקבה, אז לשאול מה לשון הפנייה, זה ממש סבבה, זה ממש מקובל, עדיף מאשר נגיד לקרוא לי אחי. עכשיו, כמה פעמים זה קורה פה, אני לא יכול היה להסביר לכם. ואני אומרת מול השולחן, ואני אומרת לו, וואלה אחי, מה אתה רוצה לשתות אח שלי? ואני לא מבינה איך כאילו, אני לא נראית אחי, מה אני צריכה לעשות? אני צריכה לעשות כוס כדי שיקראו לי יקוסית? טוב, אז נראה לי שנתחיל עם השיר.
כלבה. יאה! מי רוצה להצליף? אס אס. 20 שקלט. מה אני? וואו, זה עובד. אולה לא! אני בדיוק מתחזקת, אבל אני רואה לי זה מתחרט. שיקסט. טוב, אז אליקה שלנו תלך לאכול איזה אחד בתחת. בתיאבון. איזה תחת, הוא יפה כשהוא מתרחק. שישאר שם.